פרק ב'. כה אמר אדוני, על שלושה פשעי מואב ועל ארבעה לא אשיבנו, על שורפו עצמות מלך אדום לסיד. ושלחתי אש במואב, ואכלה ארמנות הקריות, ומת בשעון מואב, בתרועה בקול שופר. והכרתתי שופט מקרבה, וכל שריה אהרוג עמו, אמר אדוני. כה אמר אדוני, על שלושה פשעי יהודה, ועל ארבעה לא אשיבנו, על מואסם את תורת אדוני, וחוקיו לא שמרו, ויתעום כזבהם, אשר הלכו אבותם אחריהם. ושלחתי אש ביהודה, ואכלה ארמנות ירושלים. כה אמר אדוני, על שלושה פשעי ישראל, ועל ארבעה לא אשיבנו, על מכרם בכסף צדיק, ואביון בעבור נעליים, השואפים על עפר ארץ בראש דלים, ודרך ענבים יתו, ואיש ואביו ילכו אל הנערה, למען חלל את שם קודשי. ועל בגדים חבולים יתו אצל כל מזבח, וין אנושים ישתו בית אלוהיהם. ואנוכי השמדתי את האמורים מפניהם, אשר כגובה ארזים גובהו, וחסון הוא כאלונים, ואשמיד פריו ממעל ושרשיו מתחת. ואנוכי העליתי אתכם מארץ מצרים, ואולך אתכם במדבר 40 שנה לרשת את ארץ האמורי. ואקים מביניכם לנביאים, ומבחוריכם לנזירים. האף אין זאת בני ישראל, נאום אדוני. ותשקו את הנזירים יין. ועל הנביאים ציוויתם לאמור, לא תנבאו. הנה אנוכי מעיק תחתיכם, כאשר תעיק העגלה המלאה להעמיר. ואבד מנוס מקל, וחזק לא יאמץ כוחו, וגיבור לא ימלט נפשו. ותופס הקשת לא יעמוד, וקל ברגליו לא ימלט, ורוכב הסוס לא ימלט נפשו, ואמיץ ליבו בגיבורים, ערום ינוס ביום ההוא, נאום אדוני.